שלום יוטיוב, כאן פלייג'ן, אני משחק תגיד את המשחק ספריאל נייטס. חכו ספריאל נייטס. השם יהיה בדסקריפשן אם רוצים להוריד אותו. אם אתם רוצים לשחק איתנו, הסטים שלי יהיה בדסקריפשן וגם הסקייפ. את המשחק לא חייבים להוריד דרך הסטים, אני אשלח גם תורדה של דרך האתר ולא דרך הסטים. מי זה? סלמנדר. איך לשם? לא. אוקיי, זה לא יהיה. מקודם סיימנו פרק אבל צריך ללכת באמצע. נכון. כפרה על כל ההוביטים שנמצאים ב... זהו, רזמנו, די, תקולנו את זה בסוף החסיר הזה. לא, נו, בשפח, איך קוראים לזה? שכחתי. במה? נו, עם כל כאילו... יש את בילבו בגינס, שהוא חי בשפח, חכה. טין! סליחה שאתם רואים חלק מהזה שלי. מסך. אני לא רוצה לנסות חלק, אני לא רוצה את התוכנית טרק, אז אני לא משתמש בה, היא גם שלמת לי 30 שניות. אז זה די מעצבן. אם מישהו שם לב לתמונה, יש מישהו אולי ששם לב לתמונה החדשה שלי, שזה כמו התמונה קודמת, רק שרשום על הפלייג'ר. ספיצר, למה תקנו? וואי! די, יש לי! הייתי יכול לקחת את זה. אני יודע, אבל ראיתי את כל הדברים שהיה כאן. עזור לי סליימים. אימא'לה, מה זה? סליימים אוי, זה טוב נגד סליים, זה למה? זה סליים של אבא. יש סליים יותר מעצבן מזה, זה סליים קרח. תרחק מהם בשעות שהם מתפוצצים, תרחק! זה כאילו יעשה לך פוספרדה כזה. פוספרדה! פיו! אתה נכנס לחיים של מישהו? איך שם תביא חיות? איזה חמוד! אני הכי אוהב אותו, הוא הכי חמודי. רגע, הם יהיו איתי כל הזמן? לא, רק עצמי. זה באסה. אבל אתה יכול לקנות, איזה חמודים הדרקונים האלה. נכון? נראה שאתה יכול או לקנות או לקבל. איזה חמודים. יאללה, איזה פליזבוי צ'אנה הוא עושה. סליוס איתנו. איזה חמיה חמודה יש לי. יום שלי. נו, סליוס הזה יבוא. עד שהוא יבוא. איתון. עד שיש לי זה. אני יורה בו, יאללה. איפה? לא ישנה את חולת שלי שתכלת. איזה נעים, יש לי שפה של אדומות. אני מולכים חורות במשחק. אתה? ראית את הצבע העיניים שלך זה צבע אדום. הכי יפה. אדום כמו של ערפדים, למרות שאני שונא ערפדים מפעב אותם. זאבים הכי טובים. ענפי זאב, סליחה, קוראים אותם. אני תכלת, כמו העיניים שלך. אני שלך עיניים תכלת לדעתי? מתי שאני צבע עיניים? אני צבע עיניים של שחקן. זה שלך. אבל יש בשרים. בניתוחים. אם יש לכם שאלות איך להוריד את המשחק או משהו, זה יכול לעזור איך... שלי. מגמה, אני מת. זה לא כלל... אני מת! שואל מאחוריי. האם אתה לוחץ על 1 או 2 החיה עוזרת לך בדברים כאלה? החיה עושה מהלכים מיוחדים, תסתכל. תראה, תילחם במישהו ולחץ על מספר 1 במקלדת לחימה. אוי, דברים. בוא נלך את תראה. תסתכל.
מגניב. תגיד, קומוני. אני לוחצת לך, יש לי חלום להיות גיימר אפס. באמת. פשוט לקחו לי השיר של האסאסין. שלי! עכשיו אנחנו הולכים לאזור של קרח, יש סליים קרח, הסליים הכי מעצבן בעולם. יש, פרייזוויל! 5 קראנס! שלוש דברים עלו לי, יש לי מגן לי, אני אשחרר אותו לרמה 5 ואת הכרטיס ואת הריבון ושחרר את זה לרמה 2. ביג ספיישל, סופר סטונגר. ברמה 1. למה זה ברמה 1? כי החלפתי... דרקון! הדרקון שלי לבל 15 כפרה. לא שלי, אבל לכם משחק אני לא רוצה שהוא ייעלם לי, הוא חמוד. בסלימה הבאה אתה מקבל חתולה עם כנפיים, בסלימה אחרי זה אתה מקבל איזושהי רוח עם כנפיים. יש שנייה, אני צריך לעשות פודג'. כן. מה אתה צריך לעשות? פאק, אני לא יכול לעשות פודג'. מה? שדרק הבן. להמשיך בהתקפה. פיו. רק אם זה עולה בהתקפה יותר. Defense up. טוב, יאללה, עזוב את... אפס. שיט. יש גם מולטי. עזוב את זה. קנאי, זה very cute. כאן very cute. רגע, החייתי את עצמי. אוי לא, הנה שם. ג'ל. עכשיו אם הם תוקעים אותך, תגרם לזה שמקדים אותך את המשמעתם. למה הוא לא מתקיף אותו? אוי. למה? התקון שלי לא עושה כלום. אוי. שיט. כי אתה צריך ללחוץ על אחד או נו, זה מה שאני אעשה. אבל זה לוקח כמה שניות. תראה מה אתה אתה צריך ללחוץ את זה על מפלט. מה יש שם מאחור? אני עושה סיבובים בזמן העריכה. קוראים לזה שגעת, קוראים לזה טרפת שכל... דברים שלי! הוא לא כמו כסף במשחקים אחרים. יש כסף אמיתי, אבל אפשר לקנות כסף אמיתי דרך כסף שאנשים... יאללה, בואו! שזה עוד אחד מהפלוסים. עוד אחד מהפלוסים של המשחק. את המשחק אפשר לשנות את האופציה של פול סקרין, ואני לא עושה את זה כי אצלם. זה שומעת, קוראים לזה טרפת שלכל 3 יש כאן פריחה מנומרת. די, תראה, לחצתי עליך ויש לי מגן. גיא, תסתכל עליי. סמוראי? אוי לא, אייטיוב. אוי, גם שלי, הנה, אתה שמרן.
סטוני, לא, יש כאן רובוט כזה שמגן עליו. אתה לא רואה שיש לו טלפון, אמור יש לו מיל רובוט כזה שמגן עליו. עכשיו אין. בחיים שלה ילי. We are the champion, my friend. Money. Dos. כל שמות פי. עוד 5 שמות. קלחתי. 5 דקות. טוב, אז אני אעצור שם עד שפרנק יסדר את הבית. אוקיי, חזרנו, עברו הבעיות. סליחה. סליחה על זה. הכל אשמת. יואו, שאני משדרג את החרב שלי ל6. קיבלתי זפר. קיבלתי מה שיש לך. שים את זה, זה הדרך שלנו. בוא, בית תעצור את זה, נלך לאכול. טוב, נחזור עד שטרייד יפה. טוב, חזרנו, סליחה על זה. אני חושב שכדאי שאנחנו נסיים את הספינה ונתראה.